החל מהיום החשמל חוזר לרצועת עזה. שר האנרגיה יובל שטייניץ הנחה אמש את חברת החשמל להחזיר את אספקת החשמל לעזה לאחר שהקבינט קיבל את המלצת מערכת הביטחון. امس كان هناك عمل دؤوب من قبل طواقم شركه توزيع كهرباء محافظات غزه بالاضافه الى التنسيق مع شركه كهرباء اسرائيل لعوده ال50 ميجا وبالفعل تم اعاده ال50 ميجا واط لقطاع غزه بالامس. בחודש יוני האחרון הרשות הפלסטינית ביקשה לצמצם את אספקת החשמל לעזה והפחיתה את התשלום החודשי בהתאם. גורם מדיני מהקבינט אישר הבוקר כי ההחלטה התקבלה אך ורק משיקולים הומניטריים ולא משיקולים ביטחוניים. צריך לזכור שאנחנו מוכרים להם חשמל. בעצם חידוש הזרמת 120 מגוואט ברצף לרצועת עזה זה במסגרת מחירה וקנייה של חשמל, ומעוד שאנחנו גם מטפלים בסוגיה אחרת מאוד חשובה, וזה ההיבט ההומניטרי ברצועת עזה. יש להם היום פחות משמונה שעות חשמל לאחר שהחשמל הוחזר. צריך לקחת את זה בחשבון שזה חורף, יש שם אזרחים, לא כולם חמאס, וההפרדה בין האזרחים לבין החמאס היא מתבקשת. ברצועת עזה חיים כיום קרוב לשני מיליון תושבים, על כל קילומטר רבוע חיים למעלה מ-4,500 אזרחים. בכל 10 דקות בממוצע נולד תינוק חדש. בכל יום מתים 10 פלסטינים בממוצע. שיעור האבטלה ברצועה עומד על כ-45%. ענף הדייג הוא מקור הפרנסה המוביל בקרב הפלסטינים. המצב ההומניטרי ברצועת עזה בהחלט יכול להיות זרז לסבב נוסף. אבל הוא רק זרז, צריכים לזכור שאם מישהו יגרום לסבב נוסף, זה החמאס או ארגוני הסירוב האחרים שחסים מתחתיו. מי שלא אהב את ההחלטה להחזיר את החשמל הם בני משפחת גולדין, שבנם הדר עדיין מוחזק ברצועה. האב שמחה כיוון הבוקר את חצי הביקורת שלו אל ראש הממשלה בנימין נתניהו. מי שהוציא את הבן שלי לקרב זה ראש הממשלה, ומי שלא החזיר אותו זה ראש הממשלה, וראש הממשלה הזה יודע מה המסורת של צה"ל בהחזרת חללים. את האח שלו הביאו מאוגנדה. הוא לא יכול להביא את הבן שלי מעזה? על מה אנחנו מדברים? החל מהיום החשמל חוזר לרצועת עזה, אבל המציאות שם לא תשתנה בהרבה. החמאס שנמצא במצוקה קשה מנסה להתקרב לפתח. אבו מאזן מנגד לא ממהר לקבל את השליטה, מציב את מציאות הסכם הפיוס בסימן שאלה גדול.